מגע הכוונה ומה שביניהם. מגע הלך לו לחפש. הוא רצה לגעת, הוא רצה להרגיש, להתחבר לחוש. אז הוא החליט לחבק את העץ. עטף את הגזע המחוספס בזרועותיו, חיבק חזק חזק, אך לא הרגיש מאומה. מגע התאכזב, הלך מן העץ והלך לחפש לו מקום אחר. ואז לפתע ראה פטריה, מקפצת לה ביער, קפיץ קפוץ. היי פטריה, רוצה להתחבק? הפטריה ענתה, כן, אפשר להתחבק, אבל מהר כי אני כבר צריכה להזדרז. מגע קיפץ על הפטריה, הצמיד את ראשו לראשה. הפטריה קצת נמחצה, חשבה לעצמה שהיא ממהרת, וחיש ומיד הפטריה קפצה ואמרה, טוב, חייבת ללכת, היה נחמד להיפגש בפעם אחרת. מגע היה מבולבל, חשב שעכשיו הוא מצא דרך אותו חיבוק, אותו מגע, אך גם עם הפטריה זה לא קרה. הוא התיישב על אבן והרגיש שזאת קירה בעכוז. אוי! היי חבוב, אתה לא רואה שאני פה? מגע לא הבין מי מדבר איתו, הוא הסתכל לצדדים ולא ראה אף אחד. היי חבוב, תסתכל איפה אתה מתיישב, אני פה ממש מתחתיך. מגע הסתכל מטה ליד האבן וראה נמלה מגונדרת וגם נראית קצת מנומרת. אוי סליחה, אני מתנצל, אני פשוט עייף, מחפש לי ולא מוצא את המגע שאליו אני משתוקק. איזה מגע אתה מחפש? שאלה הנמלה המנומרת גנדרת. מגע שירגיש, מגע מלהיב, מגע, את יודעת, מגע, את בטח מבינה. מגע הושיט את ידו. הנמלה טיפסה על כף ידו של מגע, לאט לאט ובזהירות הגיעה לכתפו של מגע, ונתנה לו עם מחושה מגע נעים. מגע קצת צחקק, וואי, זה מדגדג, אבל אני עדיין לא מרגיש. אני מבינה, השיבה הנמלה. מקווה שיצליח לך בפעם הבאה. הנמלה הסתובבה וחזרה לעבודתה. מגע הלך תשוש ועייף, והיה מאוד מאוכזב שלא מצא לו את מה שחיפש דרך המגע. אז הוא מצא לו עץ, נשכב תחתיו וחשב, אנמנם לי תחת העץ, אני עייף ותשוש. אנמנם לי קצת ואז אחזור לביתי. מגע עצם את עיניו, ושקע בשינה עמוקה ונעימה. לה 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 לה, איזו חגיגה. מגע מתוך שינה שומע שירה, קול רך ונעים שכיף לשמיעה. המגע התעורר משנתו, וראה דמות צבעונית בצבעי הקשת. הוא נעמד, הסתכל ונפעם. וואו, כמה צבעים יפים. הכל זוהר ויש גם כאלה כהים וכאלה בהירים בכל מיני גוונים. היי לך, את מכאן במקרה? הדמות נעצרה והסתובבה. הסתכלה ישר לתוך עיניו של מגע. מגע נעשה אדום, הסמיק, וליבו החל לדפוק בחוזקה. לא, עברתי פה במקרה לקטוף לי פירות וירקות, וגם קצת פרחים. מי יודע? מי אתה? אני מגע, נעים מאוד, באתי פה במקרה, מחפש לי, לא משנה. הדמות הסתקרנה ושאלה, מה זה לא משנה? מה אתה מחפש? אני מחפש להרגיש, אני אוהב ויודע לגעת מגיל קטן, וזה מה שאמרו לי. וזה מה שידעתי, אז כל הזמן אני יוצר מגע עם אחרים, מחבק, נוגע, אך שום דבר לא מרגיש, או מרגש. המגע מרגיש ללא משמעות, אז החלטתי להפסיק לחפש ולחזור לביתי. הדמות התקרבה אט ובזהירות לעברו של מגע. מגע הרגיש התכווצות, התנשם בכבדות. מבטיהם הצטלבו, נוצר מתח באוויר, ולפתע הם התחבקו, נצמדו. מגע הרגיש, הוא חש, וואו זה מרגיש נפלא. מגע והדמות התחבקו בחוזקה, נשמו אחד לשנייה, חזק חיבקו אחד את השנייה. היי, לא אמרת לי את שמך, שאל מגע. הדמות השיבה. כן, לא הספקתי לומר, שמי הוא כוונה. וואו, זה שם מיוחד, את מיוחדת, זה הרגיש מיוחד, פתאום הרגשתי שמצאתי את מה שחיפשתי. אם לומר את האמת, לא חיפשתי פירות או ירקות, אני גם חיפשתי להרגיש. אני חושבת שחיפשתי מגע.
אתה מבין? הייתה בי כוונה, תחושה, ולא היה לי איך לבטא אותה. ועכשיו מגע שהופעת היה לי את הדרך להביע את כוונתי, את אהבתי. מגע וכוונה הבינו שדרך המגע, יחד עם כוונה, אפשר ליצור אהבה.